חזרתי לילדות, הייתי אתמול עם אמא שלי בסופרמרקט. וואלה. איזה כיף. כן, שמע, צריך לעזור, ואנחנו מארחים, ואם מארח, אז אתה יודע, לקנות עם אמא לחג זה משימה מורכבת. קודם כל, היא קונה ירקות שאתה לא קונה בחיים. אתה מכיר את זה? ודאי. פתאום אני רואה בעגלה דלורית. מתי פעם קנית דלורית? דלורית, אחי, זה משהו שאני זוכר מהצבא שתמיד היה במטבח ארגז דלורית, משטח דלורית, אני לא זוכר מתי פעם אחרונה ראיתי דלורית באזרחות. מכיר את זה? זה כשנגמרת הדלת בסופר, אתה מתפשר על דלורית. כן, גם עסקים נתקעים עם זה, הם מביאים את זה כפריט נוי כזה, לשים בבית, לקשט את המטבח. זה גם משהו שאתה יכול לחתוך אותו רק עם מסור דיסק. נכון, גם אני לא יודע, אילן בטח זוכר, הוא פחות או יותר בגיד שלי, פעם אחרו את זה בתור דלת, אבל עם פחות קלוריות. נכון, היה תשדיר בטלוויזיה שעודד את כולם לקנות דלורית. זה הבעיה של הדלת, לא שזה ירק ששוקל 70 קילו וצריך להביא אותו הביתה עם מנופי אבי. ברור שדלורית עם פחות קלוריות, היא יותר קטנה. אבל אתה יודע שאם אתה תאכל ירק ששוקל 100 קילו, אתה כנראה תשמין ב100 קילו? דלורית, איזה אביזר. כן, ואז המשכנו עם אמא שלי לדגים, ופתאום היא זורקת לבחור החמוד של הדגים כזה משפט, שמע, הדגים לא יפים. והוא עונה לה, איזה טעות, כאילו, גברת, מה זה דגים יפים, מה זה דג לא יפים, ואתה עכשיו, זהו זה, ואז היא מתחילה לדבר, תראה אותו ככה עם העין דשה, והזימים ככה, כפסרה, עכשיו, הוא אריתראי, והיא מדברת איתו ערבית, מבחינתה, אם הוא מאפריקה, והוא מדבר ערבית. גם הוא עומד שם, חסר אונים, טריפוליטאית בת 70 ומשהו, עושה לו דאד שיימינג, ואני אחי בצד נחנק מצחוק, אני אומר לה, אמא, תעזבי אותו. לא, יש דגים יותר, יש דגים יותר יפים מאחורה. מה זה מאחורה? מה הוא נראה לך? בוב ספוג, זה יוחננוב, לא ביקיני בוטום. גם מבחינתה הוא הבעלים. הוא הבעלים של האירוע, הוא הדייג. דגים מאחורה, איזה דגים זה היה ויקטורי, אבל יוחננוב. אבל יש יתרון ללכת עם אמא לקניות, כי אתה יודע, כי חלק מסל הקניות, היא אומרת לך, את העגבניות עושים בצד, זה אני אשלם, כל מיני דברים, זה דווקא יכול לעזור. היא מכירה שיטות הרי, אני מכיר מאמא שלי, שהיא עושה קניות דרך המחסן של הסופר, היא יודעת איפה נמצא הדג היפה באמת והעגבניות, יש יתרון בזה, יוסף. יש להם ניסיון. גם קבב, מה זה דג יפה? מתי פעם האחרונה היית בסופר, הסתכלת על הברמונדי, לא מתאים, הוא לא עשה שפם, גבות ולק, כמו שפם. תכלס. גם בתכלס, אני אוהב את השמות של הדגים. אני לא כל כך מצליח להביא, כי יש שמות נורמליים, לברק, דניס, בורי, פתאום נסיכת הנילוס. אחי, מה זה נסיכה? ראית את הדג איזה פעם? אחד המכוערים. הדג הכי מכוער בפריזר. ברור. תשמע, נפלת על אריאל בת הים. נסיכת הנילוס. אם היא כזאת נסיכה, למה קילו פילה עולה 50 שקל? יפה. אתה יודע מה קורה לנסיכת הנילוס אם אתה מנשק אותה בחצות? נו. היא הופכת לדלורית. הנה שימוש לדלת. כן. האמת, אם יש, מדברים על יוקר המחיה, והאמת, אם יש משהו שאני מסתכל עליו תמיד בצד החיובי, זה המחירים של האננס. אוקיי. המחירים של האננס ירדו. אתה זוכר פעם אננס היית קונה, אחי, ראש אננס 80 שקל, אחי, היה יקר. מה זה? פעם היה אננס, זה היה בכלל בקופה נעול, איפה שכל הטבק והסכיני גילוח. האננס היה נעול, אתה מכיר ששמים כזה אוזנייה כזה על הבקבוקי שתייה? שמים כזה אוזנייה שלא תגנוב את זה כזה. קיבלתי, אחי, שני אננסים לחתונה מההורים, אחי, נדוניה. ממש, אתה זוכר איזה ריספקט פעם היה, אחי, עם אננס, אבא היה נכנס עם אננס, כי זה היה אגדה על יבוא וסיפור כזה, זאת אומרת, מגדלים, יש איזה, לא יודע, כמו קשיה זה היה פעם, אבל היום מגדלים בארץ, אז זה נהיה יותר זול, כי אנחנו משק קוטרקי כאמור. ממש, אבל איזה ריספקט היה מקבל, אבא שלי היה נכנס עם אננס, כולם היו מבסוט, כמו המלך ג'וליאן, אתה יודע, I like to move it, move it. שם את זה על הראש, כל הבית צעקות, יש אננס, המלך של הפירות, אתה יודע, לפעמים היה מגיע קופסה מרופדת, זה קופסאות המרופדות האלה, שהוא היה עושה להם סאבלט לאתרוגים בסוכות, שהקופות סאבלט לאתרוגים. כן, היה קופסה כזו מרופדת עם גריפות כזה של אננס. נכון. אחי, הייתי ביוחננוף, 10 שקלים לקילו, אננס מתוק, חגיגה. וואו, עצם זה שזה לקילו, זה כבר מראה שזה זול. פעם אחרות זה פר יחידה, זה לא היה פר קילו. נכון, עכשיו, בדקתי,
גם, אני לא יודע אם אתה יודע את זה, אבל כי אננס זה הפרי שאני הכי אוהב, הוא הביאו אותו הרי מהקריבים, קולומבוס הביא אותו מהקריבים, ולפני, קבל את העובדה הזאת, לפני 300 שנה באנגליה, אננס היה כל כך נדיר, שהאצילים היו סוחרים אננסים לכמה שעות להראות אותו לאורחים בנשפים. הוא היה סמל סטטוס, לא היו נותנים. כפרי, כאר. כמו דלורית. כן, דלורית. אננס זה הדלורית של אנגליה. לא נותנים בו, רק מראים שיש לך אננס שופוני, אתה יודע, כמו שאשתי משוויצה בי במסיבות ולא נוגעת אחרי. היא גם הייתה שמחה להחזיר אותי לסוכנות. עכשיו, תחשוב אחי, סוף הנשף, אתה מחזיר את האננס לסוכנות של הפירות, זה כמו רכב, בודקים אותו. שלום, אלברט. שאין דפיקה בצד. כמה קילומטראז' הוא נסע, תעשית ביטוח נשף אחד או 2 נשפים, אני רואה דפקת את הכתר, זה יעלה לך 300 פעם. אבל עשיתי ביטול השתתפות עצמית בביטוח. אננס, שמאות. יוסי טרדלוס. משטח תלורית, אני אצלך את זה ב-200. יוסי טרדלוס, תמיד כיף לדבר איתך, אז אתה נמצא ביום חמישי הקרוב בעוד סינמה ברחובות, זה הדיבור, נכון? יום חמישי ב-9:30 בעוד סינמה רחובות. איזה כיף. יחד עם חבריי מהקומדי בר.